סליחה אם יש קצת חושך פשוט, טוב זה לא משנה, אבל יאללה בוא נתחיל. תרשמו לי בתגובות, אוקיי? אם אתם רוצים שאני, כאילו לא רוצים, אם אתם רוצים שאני אשחק בדברים. אני לא יודע מה לבחור, חברים. נראה לי אני אקח את הזה. לא חברים, אם יש קצת חושך לנורא, אני מתחיל, חברים שלי. תשמעו, אני רק מבקש ממכם, ממש תרשמו לי לערוץ, כי אני רוצה להגיע ל-100 רשומים, פשוט רק ככה פתחתי את הערוץ, כן? אז אני רוצה להגיע להמון רשומים. טוב, יאללה, מתחילים. תגיבו לי איזה איש לקחת פעם הבאה. אוי, סליחה, וואי, למה, מה יש לי? 2, 3, שקיר. אוקיי, חברים שלי, יאללה. אוי, מה יש? יואו, סליחה אם יש קצת רעשי רקע. יואו, חברים, מלחמה, לא. לא, וואי, הפסדתי, לא נורא. בוא נעשה עוד משחק ככה זה. תודה. אם עכשיו אני מנצח, כולכם נרשמים לערוץ, אוקיי? יאללה. ומי שרשום, אני באמת רוצה להגיד לו תודה. אבל באמת. אוי, מצטער רגע. מוכנים? 2, 3, שגר. מי שאחריו רואה את הסרטון הזה, שיכתוב בתגובות שחקן מטורף, אוקיי? מי שכותב שחקן מטורף, אני מחזיר לו לב. חברים, אם אני מצליח, אתם נרשמים לערוץ. אוקיי, אז שמעתם חברים, כן, הצלחתי, אז אתם צריכים להירשם לערוץ. חברים, תראו, עוד שנייה קיבלתי את איירמן. שיהיה לי את איירמן, אני אענה לכם.